קיבלתי אותו כמתנה ליום ההולדת ה-30, והוא עד היום באמת מתנה. לא רק בדאגה שלו אליי, אלא שזה שהוא גם חבר. מוכן תמיד לשמוע אותי, וזה מאוד עוזר לי לעמוד בכל הלחצים. אהבתי אליו ולאחיו ולמשפחות שהם הקימו היא אינסופית, וכמובן האיחולים לבריאות ואושר. מחבקת ומנשקת אותך, שיהיה רק טוב, כי מגיע לך. אוהבת אותך, אימא. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח. ליאור האהוב היקר, ברכות ליום הולדתך ה-50. אתה משמש משענת ועזרה בכל השנים לאמא ולי, ועל כך תודתנו לך. תישאר בריא ותצליח בכל דרכך. כל טוב, אבא. אח שלי, חבר יקר, שומר סודותיי בחושך. ליאור אחי היקר, הצירוף בו אני צופה בלייב בסרטון שלך מלגונת הקרחונים המדהימה באיסלנד, ומקבל במקביל מרוני בקשה להכין לך ברכה ליום ההולדת 50, זה שלב חדש באבולוציה, וזה מעלה זיכרונות. רק לפני מספר שנים, אתה, רבית ואני, בבית ההורים, רוכנים בהול על שולחן מכוסה מפות צפון אמריקה. אני 3 שנים לאחר הטיול הגדול שלי, מסמן לכם בטוש צהוב מסלולים לטיול. אין GPS, אין אינטרנט, אין טלפון נייד, והחומר מסתכם במדריך מטיילים אחד ומפות לכל צפון אמריקה. אתה שואל, מה אני עושה עם האנגלית? ואני משיב, אל תדאג, לא צריך אנגלית. אתה אלוף באנשים, אנשים אוהבים אותך, אתה תבין הכל, הם יבינו חלק, וזה יספיק לכל. אתם יוצאים לטיול ומתקתקים טיול לתפארת. אני רוצה לברך אותך בשם יואב, איתמר, ענבר וורד, אנחנו אוהבים אותך מאוד. רק אל תשכח, 50 זה גיל מצוין, ב-55 זה משתפר, ואתה בכיוון הנכון. לחתנינו היקר, במרות לך 50 שנה, אני מאחל לך הרבה בריאות, אושר מרעייתך, מבנותיך. אני מאושר שיש לי חתן כמוך, יודע לכבד ולתת כבוד. ממני האוהב חמך. ליאורי, הכרתי אותך בתור נער צעיר, רוכב על אופניים, שורק לביתי רבית מלמטה, והתאהבתי אותך מפעם ראשונה. ידעתי שאתה בחור לתפארת. היית בן בית אצלנו, יצאתם 7 שנים, התחתנתם, הקמתם משפחה לתפארת, בזכותך, בזכות אשתך, ואני מאחלת לך, ליאור, שתמשיך ככה כל החיים, בעל אוהב, חתן מקסים, אבא מקסים. אין לי מילים יותר מה להגיד. מה שכן, שישמור אותך האל עד 120 שנה. מזל טוב והרבה הרבה הרבה בריאות. אוהבת, ציון. מה קורה גיסנו? תאמין לי איזה פרויקט מריצים פה. הביאו את כולנו לבית של סבתא לאכול וכל זה במטרה ושוחד בשביל לברך אותך. לא שרצינו, אבל כבר באנו, אז יש אוכל, נברך. אז ככה, הרגת לנו את החיים עם כל התמונות שלך, לוויתנים, תאילנד, איסלנד, כל המקומות שהיית. אנחנו עובדים כמו חמורים פה בשמש, ואתה שולח לנו תמונות ועוד מפרט. אבל מה, מגיע לך, מה? צריך ליהנות, לבלות. סך הכל באמת לקחת את האוצר הכי יקר שלנו, שזה את אחותינו הגדולה.
ואנחנו מודים לך על זה. אז תשמע, מזל טוב, יום הולדת שמח, לעוד המון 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 שנים טובות, המון צילומים, המון חוויות, המון נחת מהבנות, ווואלה, רק דברים טובים. אחלה יום הולדת ובריאות. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לליאור. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לליאור. ליאור, מזל טוב. אוהבים אותך, יום הולדת שמח, אין עליך בעולם. תמשיך להיות כמו שאתה, אוהבים אותך המון המון המון. מזל טוב. ללי, תני לנו נשיקות. מזל טוב. ליאור היקר, המון המון מזל טוב. אתה נמצא באיסלנד ואנחנו באיזשהו חור שזאב לקח אותנו אליו. אנחנו מקווים שאת הטיולים הבאים אנחנו נעשה איתך כי אתה מומחה הטיולים. ואנחנו מאחלים לך המון אושר ובריאות ושתמשיך להיות כמו שאתה, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. רוצה להגיד לו משהו? מזל טוב עד 120 שנה. אפשר להגיד לו משהו? שיהיה לו בס טוב ובלונים ויום הולדת שמח. מזל טוב. מזל טוב. ליאור, את המתנה שלך כבר קיבלת, אתה נשוי לרבית 50 שנה. להתראות, מזל טוב. ראו אותך. אם אין לחם אין אהבה, אני נוסע לסדר לנו עתיד. ליאור יקר, אני מבין שמכינים סרט של חצי יובל שלך, אז בתור אחד שמכיר אותך יותר מ-35 שנה, אני רוצה לאחל לך עוד חצי יובל של בריאות טובה, של יישוב דעת וצלילות מחשבה, של שפע גשמי ורוחני, של נחת מכל יקיריך. תאמין לי, אם יהיו לך חתנים שיהיו דומים לך אפילו במעט, זכית. כי אתה פשוט מנץ' אמיתי. אני אוהב אותך, אני מעריך אותך, ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. מזל טוב. ממש תמיד שאתה צריך אותו, וב-35 שנה אנחנו עובדים אחד את השני, שיהיה לך הכי כיף שבעולם, ונמשיך ליהנות ולחיות הכי טוב שאפשר. המון המון מזל טוב ובהצלחה לעשות חלום בשנה הבאה. ליאור, יש לי 4 אחים, אבל בעצם אני מרגיש שיש לי יותר. ליאור, אתה כמו האח הגדול שאין לי. האח שכיף להתייעץ איתו, שכיף לשתף אותו וכיף להשתתף איתו. הטלפון היומי והמעדכן הוא חלק מהשגרת יום שלי. אני אוהב להתלהב איתך, אני אוהב לחוות איתך את החיים. מי ייתן ושנמשיך ככה עוד הרבה שנים. שנים של קרבה, איתנה, שנים של כיף. ואם לא שמת לב, אז ליאור, אני אוהב אותך בגדול ובענק. הרבה בריאות, הרבה אהבה. ליאור, ידידי היקר, נתחיל מזה שהיום הולדת הזה הוא רק האירוע המשני. האירוע החשוב באמת זה שהקיץ הזה אנחנו מכירים 44 שנים. הכרנו בקיץ 1972, כשלמדנו לשחות בבריכת הניצחון. מה נאחל לך? קודם כל שתלמד לשחות. שתגדל עם חברים בחברה טובה, בצופים. שתכיר מישהי מוצלחת שתשלים אותך. שתצא לשירות צבאי בנחל, שוב עם חברים טובים. שתעבור את השירות הצבאי בשלום. שהמישהי המוצלחת תגיד כן ותתחתנו. שתרכשו דירה ביחד. שתיסעו לתאילנד ושבעיית הדרכון האהוב תיפטר. שתיוולד לכם בת ראשונה, שתקראו לה רוני. שתשדרגו את הדירה ביחד, שוב. שתיסעו לחול ביחד, שוב, והפעם שלא תהיה בעיה עם הדרכון. שתיוולד לכם בת שנייה, ותקראו לה יובל. שתשדרגו את הדירה ביחד, שוב. שתיסעו לחול שוב. אני חייב להגיד שהשורה הזאת חוזרת על עצמה הרבה מאוד פעמים, אז הבנתם את הרעיון. שהבנות יהיו מוצלחות, שהמשפחה תרווה נחת,
שתשחק קלפים עם חברים באופן קבוע ותרוויח באופן לא קבוע, כי גם אנחנו רוצים להרוויח. בקיצור, מה נאחל לך? כל מה שנאחל לך כבר קרה או קורה, אז נאחל לך שרק ימשיך כך, שתזכה לבריאות טובה, שתזכה לאושר, שתוכל להמשיך את כל הדברים שכולם רק חולמים לעשות ואתה באמת מגשים. חבר טוב לא מוצאים כל יום. אני שמח שהכרנו, ועוד יותר שמח שההיכרות הפכה לחברות ארוכת שנים. אז שיהיה באמת במזל טוב והרבה בריאות ואושר. מזל טוב ליאור, הגעת לגיל 50 ואני מאחלת לך מזל טוב ענק. אז באמת זה הגיל שבו עושים חשבון, מה כבר השגנו ומה נרצה עוד להשיג. ואם נסתכל לאחור נראה שהשגת המון. משפחה טובה, אישה מדהימה, ילדות נהדרות, באמת עבודה, חברים כמובן. אני מאחלת לך באמת שהשנים הבאות יהיו טובות לפחות כמו השנים האלו. השם שלך ליאור יש בו אור, ובאמת גיליתי אדם עם לב רחב, נתינה, השקעה. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, אושר, אהבה, שמחה, ורק טוב שיהיה. אוהבת אותך מלא. ליאור, השכן האולטימטיבי, מזל טוב ליום הולדת ה-50. אני מאחל לך רק טוב לך ולמשפחה. תמשיך לחיות נכון כמו שאתה יודע, ואני מאחל לעצמנו עוד הרבה שנים של שכנות טובה והרבה מזל טוב. ועוד דבר קטן בנימה אישית, אני מבקש ממך להפסיק לחנות לי מול השער, כי אני מתחיל להזמין את הפיקוח מעתה ואילך. ביי, מזל טוב. לחבק אותה בלילה, כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע. היי אבא, מקווה שאהבת את הסרטון. אני ושום מברכים אותך בשם כל המשפחה, כי עם אמא ויובל כבר היית 10 ימים באיסלנד ואמרנו ככה שנגוון שלא ישתעמם לך וימאס לך. אז שיהיה לך המון מזל טוב, אני אוהבת אותך ברמות שאי אפשר בכלל לתאר. אני מאחלת לכל ילדה בעולם אבא כמוך, למרות שזה לא באמת אפשרי, כי אמרתי לך אין כבר כמוך, אין עוד כמוך בעולם. וזהו, אני אוהבת אותך מלא. ליאור, שיהיה לך הרבה מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, הרבה הצלחה, ובעזרת השם השנה לא תיגרר למאבקי תחתית עם הפועל חולון. אולי נאחל לך ככה גביע, נזרום איתך. אבא, עוד משפט ככה לסיום. אחרי שכולם פה חפרו, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה. המון תודה על כל מה שאתה עושה בשבילי כבר 23.5 שנה, זה לא מובן מאליו. ואני מעריכה את כל מה שאתה עושה בשבילי יום יום, שעה שעה. וזהו, הסרטון הזה באמת רק משקף כמה שאתה אהוב ויקר לכל הסובבים אותך, משפחה, חברים, שכנים, כולם יודעים שאתה אין כמוך, יש רק אחד. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מישהו שלח